הבימה מחכה לבועז בן משה. פרופסור בועז בן משה הלחין את 50 יצירות סימפוניות, קונצ'רטי, יצירות לקול ותזמורת, מוסיקה קאמרית להרכבים מגוונים ומוסיקה רב-תחומית. זוכה פרס אנגל, פרס מפעל חיים של יצחק נבון, וגם חתן פרס ראש הממשלה למלחינים. מרצה לקומפוזיציה באקדמיה למוסיקה ולמחול בירושלים, דקן הפקולטה לקומפוזיציה, ניצוח וחינוך מוסיקלי. בעבר היה המנהל האומנותי של חג המוסיקה הישראלית. מנימוקי השופטים, בועז בן משה הוא אחד המלחינים הבולטים במוזיקה הישראלית כיום. העשור האחרון התאפיין בפרץ בלתי פוסק של כתיבה. הוא יוצר קשרי גומלין אמיצים עם המציאות שמסביבו, ביצירות שהשאירו חותמן על קהל המאזינים. בן משה מצוי היטב בעולם המוסיקה החדשה, בבהירות ובדיוק רב, הוא יוצק ביצירותיו השפעות מפתיעות מעולם המוסיקה הפופולרית והאתנית בישראל. התייחסותו לתופעות השוליים של החברה הישראלית ומתן ביטוי ישיר בצלילים ובמילים לתופעות אלה חשובה במיוחד ומעצימה את קולו הייחודי. תודה.